שלום, וברוכים הבאים לפטריוטים, העניינים, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בינינו, איזה כיף, אתם יכולים להתרווח בקורסה, לשבת בספה, הכל בסדר, איזה כיף לנו שבאתם, תודה, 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 תראו מי התקבצו ובאו, במיוחד, בשבילכם, ללי דרעי, הישר מאלי, שבבנימין. שבבנימין. מה קורה? בסדר, לא יודעת, אני הולכת להגיד, כן, אני הולכת להגיד דברים רעים על החרדים, וזה עולה לי בבריאות להגיד את זה. אבל נראה לי שאין ברירה. אבל לדעתי צריך, לפני שאנחנו אומרים דברים רעים על החרדים, להדגיש שאנחנו לא מכלילים. אנחנו לא מכלילים. נכון? על אלה שהגיעו להלוויה. יפה, בסדר. תעזרי בסבלנות, תכף אנחנו נגיע לעניין הזה, בבקשה. חרדי יש באולפן, יקי אדמקה! אל תזרקו עליי אבנים. שמע, ינון, אני מתחנן בפני שרי הממשלה שמתכנסים עכשיו להחליט על הערכת ההגבלות והסגר. חוסו עלינו הגברים, וגם הנשים כנראה, תאפשרו לספרים לספר אחד על אחד. עזוב, יש שוק שחור של ספרים, בוא אני אגלה לך סוד. תארגן לי מישהו, תראה איך אני נראה. אתה מתקשר לספר, הוא בא אליך הביתה, וככה זה עובד. תראה, תראה מה זה. את חטאי אני מזכיר היום, בואו, תעזקו אותי, טוב? תעזקו אותי, בבקשה. הנה, אני מזכיר את עצמי. אתה יודע, אצל החרדים, נשים לפעמים על פאות משלמות 17-20 אלף שקל, אני עם פאה ככה בחינם. יקי, אתה חתיך. בתל אביב, רבותיי, בשל הקורונה אנחנו מפוצלים גם הערב. נדב שטראוכלר! מה קורה? ערב טוב, ערב מבורך. מה שלומך? וואלה טיל, ברוך השם, על הכיף כיפק. מזג אוויר מושלם לכדורגל. אה, כן? אז תעשה כדורגל קצת נגד השמאלני שיושב משמאלך. הנה, באנו לשחק פה ביחד. אנחנו באותה קבוצה, נשחק שטנגה. יפה. טוב, בפינת השמאלני עמוקה ועמוקה נמצא איתנו חתיך השמאל האחד והיחיד שיש לי, אם לא, אורי זקי, המכונה זקוש. מה קורה? מה העניינים? אני מצוין, אני בסדר גמור. איפה רחל? מי דואג לה? מי שומר על רחל? הערב אמא שלה שומרת עליה, וגם אחותה הגדולה. כמו שצריך. ואתמול בערב אני שמרתי עליה. כל יום לפי הצרכים של כל אחד ואחד מאיתנו, ואחת מאיתנו. מי שלא הבין, זוגתו, אשתו, כמו שקוראים אצלנו במגזר, של אורי, תמר זנדברג, צייצה שרק אותה שואלים מה עם הילדים, ואותה לא שואלים, ואותה אורי לא שואלים, וזה אנחנו מיזוגנים, שוביניסטים, וכל הסופרלטיבים האלה. אז הנה, שאלתי גם כן. טוב, אורי, אתה רוצה להגיד משהו להגנתך? לא, אני רוצה להגיד משהו להתקפתך. אין דבר כזה, לא ספרים, לא... כל דבר שאסור בחוק, הגיע הזמן שנפסיק להיות שכונה. מה שאסור בחוק, לא לעשות. תראה את האורך של השיער שלי, אין מה לעשות. כמו בבלפור. עכשיו, אדוני, עכשיו המקצוע שלי זה להופיע בטלוויזיה, וכמו שיונית לוי פתאום היא מסופרת ומאופרת, אז גם לי מותר, אני נורא מתנצל, מצטער ובוש. לא יודע, אם מותר לך ויש לך ספר שהוא עובד חיוני וזה מותר, מותר. אם אסור, אסור. די כבר משכונה, די, די. טוב, בסדר גמור. לוקח את זה לתשומת ליבי לקראת סוף הסגר. נראה מתי יסתיים הסגר הזה. טוב, רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם, בסדר מבחינתכם שם בתל אביב, בסדר מבחינתכם שם בבית, איפה הפטיש? לא מתחילים עד שיש פטיש. לא מתחיל את התוכנית. לא מתחיל את התוכנית. טוב, יאללה, בואו נתחיל. טוב, אירוע מבאס. כן, עכשיו צריך להגיד, אני אומר כזה דבר, זה לא בסדר שהם מתקהלים, זה לא בסדר שהם מצטופפים, אבל ככה צריך לדעת. א', דובר, תכף תסביר לנו מאלה, זה סוג של קרובים לפלג, לא ציונים, לא מקבלים תקציבים מהמדינה, המוסדות שלהם פתוחים, הם לא חיים... לא בדיוק. תכף תסביר בדיוק מה אני אומר לא בדיוק, אבל זה סוג של איזה משהו, בסדר, אוקיי? שהוא לא במיינסטרים. טוב, זה א', ב', צריך לזכור שההפגנות בבלפור זה אותם התקהלויות. ושבוע שעבר הייתה לוויה של אלפים גם באום אל פחם, והייתה הלוויה של אלפים גם ביפו. ולא ראיתי את התקשורת מתפוצצת ומסתערת על מי שהיה שם, לא בבלפור, עם כל הכבוד לזה שזה חוקי וזה לא, את הנגיף זה לא מעניין, כן, בהידבקויות, ולא בהפגנות. עכשיו תדבר. טוב, קודם כל, אני לא חושב שזה רק קיצונים, זה גם מיינסטרים, בסדר? גם בלוויה הערב בירושלים, בשכונת גאולה של הרב שיינר, וגם בהלוויה של הרב סולובייצ'יק בצהריים. נכון, יש שם חוגים של העדה החרדית הקיצונית, האנטי-ציונית, אבל לא רק. ואני רוצה לומר פה משהו. שמע, אם אנחנו נתחיל ונמשיך את התחרות הזו בדיוק. של המגזרים, מי יפר קודם ומי עשה גדול יותר,
לעולם לא נצא מהסגר, לעולם לא נצא מהמשבר הזה שפוקד אותנו בשנה וחצי, בשנה האחרונה. אבל אני חושב שכחרדי אני בא ואומר את זה, שאנחנו כחברה צריכים יותר להקפיד ולהיזהר. הרי אנחנו שמנו לעצמנו את הציווי הזה של ונשמרתם מאוד לנפשותיכם יותר מכל חברה אחרת, של קדושת החיים יותר מכל חברה אחרת. עכשיו, אתה יודע מה? גם אם נלך ונצדיק את הלוויה הזו, מאיפה לא מצדיק, לא מצדיק, לא הצדקתי. אתה יודע מה, רק אמרתי, למה פתאום כשיש את הלוויה של חרדים, כולם מתפוצצים, שהיו לוויות של ערבים, וזה לא עניין אף אחד. אני אגיד לך משהו. אף אחד זה לא עניין. תסביר לי למה. אני תכף אגיד לך משהו על זה, אבל אני רוצה קודם כל לא להתייחס לשום דבר אחר, חוץ מלחברה החרדית כחברה. בסוף, גם אם הייתה לוויה, וגם אם השתתפו באלפים, וזה לא טוב, וזה לא נכון, וזה נגד החוק, מאיפה התעוזה הזו של חצי מהמשתתפים שם ללכת בלי מסכות? מה קרה? ללי. התעוזה הזאת היא באה מזה שהבעיה היא הרבה הרבה יותר עמוקה מסתם לא לשמוע להנחיות. זה תחושה של גט קריטות עם המדינה. ככה אני רואה את הדברים. זאת אומרת, האנשים פה מרגישים ובטוחים שהצער פה הולך לעצור אותם, אבל הם מרשים לעצמם לעשות דברים שבחיים הם לא היו עושים עם הצער. זו התחושה שלי. ואני שומעת את החברי כנסת החרדים, אני שמעתי אותם הבוקר ברדיו, שמנסים להצדיק גם את זה שלא צריך להגדיל את הכנסות, גם את זה שלא אומרים בצורה מפורשת שאסור לפתוח את תלמודי התורה, נקודה. לא אחד, לא שתיים, ולא משנה מי אומר שכן צריך לפתוח. אני שומעת אותם מגמגמים, וצר לי, זה פשוט לא יכול, לא, זה לא ייתכן הדבר הזה. תל אביב. אבל יש פה משהו בעיניי שהוא יותר מכל דבר אחר. מעבר לסכנה והעניינים האלה, זה חילול השם בעיניי. פשוט חילול השם, בטח אנשים שהם חרדים, יהודים מאמינים, וזה חורה לי מאוד. עכשיו, כל ההשוואות, אגב, הן נכונות בעיניי, בלפור והדברים האלה שקורים במקומות אחרים, וגם במגזר הערבי, הכל בעיניי נכון. לצד כל אלה, אני בתחושה שעושים פה לחרדים, אני שם את זה שנייה בצד העניין הספציפי הזה, כמקשה אחת מסתכלים עליהם ולוקחים את זה במקום מאוד לא נכון. ושאני רואה את הקמפיין, סליחה על הזה, שאני רואה את הקמפיין של מרץ, עם המסוכן לבריאות הציבור, בעיניי זה אוטו-אנטישמיות. מנהיג ציבור, לא סתם בן אדם. זה אוטו-אנטישמיות. לא חרדי באשר הוא חרדי. כי מה לעשות? לא יודע אם המודעה הזאת הכי מוצלחת, בגלל שאנשים חלקם לא הבינו אותה נכון. נוראית. אבל בלי שום קשר לזה, וגם באמת, נינון, אני באמת מבקש ממך, אתה, צופים בך אנשים, לכל דבר אפשר לתרץ. מדינה רצינית מתנהלת לפי חוק. לפי חוק. כל אחד, אנחנו לא פה מול גננת, אבל גם הוא עשה, אבל גם הוא עשה. מה זה השטויות האלה? כי נמאס מהצביעות שלכם. חוק, החוק נועד. כי נמאס מהצביעות שלכם. אני לא יודע מה זה הצביעות שלכם, ינון מגל. אני כתבתי בארץ ביום שישי האחרון, בארץ קראתי לתת פטור לכל חרדי באשר הוא חרדי. הנה, שום צביעות ושום כלום, אין לי שום דבר נגד חרדים. אני אוהב את החרדים, אני אוהב את הערבים, אני אוהב אותך, אני אוהב כל אחד. זה לא קשור בכלל. אם כל אחד, ומה שללי אומרת זה נכון, יש פה, התחלף קידוש החיים בקידוש השם כביכול, כביכול איזה גזרות שמד. רוצים להציל אנשים, החברה החרדית עם התחלואה הכי גדולה, עם מקרה מוות נוראים. שמעתי היום את עורך דין מהציבור החרדי אומר, אין בית שאין בו מת. זה דבר נורא. איך זה יכול להיות? ואגב, רק שנייה אחת. יקי, אני מצדיע בפניו, כי הוא אחד מבודדים, שאומר, חברים, עם כל הכבוד לתירוצים, הוא עומד מול החברה שלו ואומר, חבר'ה, אנחנו צריכים לקחת אחריות. אני חושב שאם אומרים את הדברים באומץ, צריך גם להגיד דבר אחד, ואני מרגיש את זה ואני חש את זה, ואני לא יודע מי אשם בזה, עם האורחים או הכתבים שאחראים על תחומים אחרים. יש מוטיבציית יתר בסיקור של הפרות על החרדים. זה לא קיים אצל הערבים. הייתה לוויה ביפו בשבוע שעבר. היה סיקור. היה סיקור בכלי התקשורת הכללים. מינורי מאוד. מינורי מאוד. בטח שלא פתחו עם זה מהדורות. בוואלה גם יצא פוש לזה, אבל יש מוטיבציית סיקור, מוטיבציית יתר של סיקור על החרדים. עכשיו אני אומר לך משהו. למה זה אמור לעניין אותנו? אני אומר את זה כחרדי. למה זה אמור לעניין אותנו? בדיוק, מה זה תקשורת פה? מה קשור? אם יש בסוף משפחות שהילדים שלהם בוכים על הקבר של אבא או אמא שנפטרו בגלל הקורונה, מעניין אותנו מה מסקרים אותנו בוואלה או בוואלה. אני מבין מה שהוא אומר. אני מבין מה שהוא אומר, אבל זה כן צריך לעניין. ואני שואל את זקי. תגיד לי מה, אני עורך חדשות 12. רגע, זה היה הקדמה. תכף תבוא השאלה. איפה הנחישות הזאתי שאנחנו רואים פה, שאתה עכשיו מפגין פה כנגד העניין הזה ובצדק, אחלה, זה אני אומר, חילול השם.
איפה הנחישות הזאת שרואים את זה במגזרים אחרים, וגם הסתכלות פנימה. מי אמר שאין את הנחישות הזאת? אני לא שומע אותה. קודם כל, אני אגיד לך דבר אחד קטן שהוא שונה, אבל הוא משמעותי. כשהיו הפרות בציבור הערבי, אני ראיתי בעיניים את איימן עודה, את אחמד טיבי, את האנשים האלה... בשולי השוליים. יושבים, לא, מה זה אומר? זה המנהיגות של החברה הזאת? יוצאים כנגד זה. בחברה הערבית, החרדית, סליחה, מה שאתה רואה, זה במקרה הטוב, נו, עושים טובה וגדולי הדור וכל הדברים האלה. צריכים לעשות יותר. זה הדבר ראשון. כי יש פה התרסה כנגד המדינה, כאילו זה דינא דמלכותא, במקום שזאת מדינה של כולנו. זאת הבעיה. אני חושב שצריך להגיד משהו אחד חשוב, כן? אנחנו מדברים הרבה על המנהיגות החרדית. מה שראינו דוגמה מצוינת לכך שאני לא כאן כדי לחלק ציונים, אבל הרב גרשון אדלשטיין, אחד ממנהיגי הזרם הליטאי במגזר החרדי, אמר שהוא לא יוצא הערב להלוויה שמתקיימת בירושלים, כי הוא נותן דוגמה אישית, למרות שהנפטר הוא מחותן שלו, והוא מספיד אותו דרך הטלפון בבני ברק. מדהים. עכשיו, זה דבר... הוא מתחילת המשבר, דוגמה ורופת. רגע, אתה זוכר את הלוויה של הרב בקשי דורון, הרב הראשי לשעבר, לפני 8 חודשים, זו לוויה שהיו יכולים להשתתף בה לפחות 3,000 עד 5,000 אנשים, הגיעו לשם 10 אנשים בלבד. מה, חייבים ללכת ללוויה, חייבים להשתתף בהם אלפים? לא, אני רק רוצה להגיד, בלי קשר לחרדים, היה את אדלסון, שלדון אדלסון, הבן אדם שתרם כמעט הכי הרבה למדינת ישראל, בקושי מניין היה בהלוויה שלו, וזה אפשרי וזה בסדר, וככה מכבדים את הבן אדם, בזה שאנחנו לא גורמים לעוד אנשים למות בגללנו. טוב. זהו. טוב, נראה לי, בסך הכל יש פה תמימות די באולפן, בחלקה. חוץ מאיתך. חוץ ממני. טוב, בסדר, תמיד אני מרגיש תמיד חריג. בואו נצא להפסקה קצרה, נמשיך אחרי זה, יש גם עניינים פוליטיים, עוד מעט יש בחירות אם לא שמעתם עליהם. כן, אנחנו נדבר גם על זה. להתראות. איוש, תודה שחזרתם אלינו. ראש הממשלה, אגב, הוציא תגובה על אירועי היום. שיהיה ברור, כותב נתניהו, התקהלות זו התקהלות, זו התקהלות. זה לא משנה אם מדובר בחרדים, חילונים או ערבים. לצערי, יש התקהלויות בכל הצדדים ובכל הציבורים הללו. צריך להפסיק את זה מיד, וצריך להפסיק לעשות מזה פוליטיקה. די להתמקד בהפרות של ציבור אחד ולהתעלם מהפרות של ציבורים אחרים. זה הזמן לאחדות. הוא ממשיך שם. זה שידור ישיר עכשיו. כן. מי זה הרב הזה? תן לנו מילה עליו. הוא חבר במועצת גדולי התורה של דגל התורה, רב שיינר. ראש ישיבת קמיניץ, שזו ישיבה ליטאית מאוד מאוד ידועה, ומיד הרבה מאוד תלמידים לאורך השנים. אוקיי. טוב, בסדר. עניינים פוליטיים עכשיו? בואו נמשיך. הדרך להחלפת השלטון כרוכה במאבק והתמודדות פוליטית לא רק מול נתניהו, אלא גם בתוך המחנה שמעוניין בהחלפתו. לצערנו היום בתוכנו אנחנו מפוצלים מדי. בהתמודדות הזאת חייבים למצות את מלוא הפוטנציאל שיש למחנה להציע. לא לפי סקרים רגעיים שמשתנים בתוך שעות, אלא לפי מהות וניתוח הגיוני של המציאות. טוב, ניסנקורן עזב. ניסנקורן עזב. זה לא צלח, זה לא צלח הסיפור הזה. ושטראוכלר, מה אתה אומר? אני אומר שזה, כאילו, הצחיק אותי שניסן קורן הודיע שהוא פורש מהחיים הפוליטיים. האמת היא שהחיים הפוליטיים הודיעו שהם פורשים מניסן קורן. כן. זאת האמת, כאילו. אבל כשאני שומע את חולדאי מדבר, זה כאילו, כתושב תל אביב, גר בדרום העיר, אני אומר, אח שלי, מה הלכת רחוק? בוא תתחיל פה, תמשיך פה, אתה פה, אתה עושה פה עבודה, תשאר כאן, מה הלכת לרשות? אתה תושב תל אביב, אתה לא חושב ככה? אני חושב... או שאתה ראש עיר, וזה עיר ענקית שצריך לנהל אותה. אין ספק. או שאתה רוץ קדימה, לא תשחרר זה, אותנו. וצריך להגיד, ראש עיר מצוין, עושה את העבודה, יש ביקורת, כמו על כל איש העשייה, המון עשייה וכל זה. אני כבר אמרתי את זה, רון חולדאי בעיניי, זה טרגי מה שקורה אותו, הוא מדבר על פיצול. הפיצול הוא גורם אותו. יש מרץ, יש מפלגת העבודה, יש מפלגות ותיקות, יש, יש עתיד. כל השאר הדברים שקורים מסביב, זה סתם, לא צריך את זה. יש היום אחים בשמאל, יש היום יותר מפלגות ממצביעים. מי צריך את זה? מי צריך את מפלגת אופר שלח? מי אמר שהם צריכים להיות, אם הם רוצים להיות בכנסת, אגב, תתמודדו, יש מפלגת, הייתה אתמול התמודדות במפלגת העבודה, יש התמודדות במרץ, למה אתה לא בא להתמודד? ואם אתם לא זה, אז תלכו הביתה, תעשו, תחכו כמה זמן, תחזרו, לא תחזרו, מה קרה? אגב, אם חולדאי גבר ועומד במילה שלו, באמת הפרק הזה של רשות עיריית תל אביב צריך להיות מאחוריו, הוא אמר. עכשיו, זה שהוא נכשל והוא רוצה לחזור, בסדר, סבבה, אבל אתה יודע מה, אני לא תושב תל אביב ואני לא אכריע שתושבי תל אביב יכריעו בעניין הזה. אבל אתה יודע, הסיטואציה של ניסנקורן מבחינה פוליטית היא סיטואציה הרבה יותר קשה ומורכבת ממה שהיה בני גנץ או ממה שהוא מצוי בו כעת, כן? תחשוב על הבן אדם הזה שלכאורה
פרישתו או עזיבתו את תפקיד שר המשפטים הייתה יכולה למנוע מאיתנו מדינת ישראל ואזרחי ישראל את הבחירות, אוקיי? ולא שחרר, אחרי שבוע עזב ונטש את כחול לבן בטריקת דלת כן, אבל זה ממש שאני מרגיש שזה יד השם במצבנו. יד השם פה, יד השם פה. בסדר. זה כמו שהיה עם בנט שהתפצל ולא עבר את אחוז החסימה הזה ל-1,500 איש, ובגלל זה אנחנו פה בארבע סביבי בחירות. אז אותו דבר עם ניסנקור, לא זזו. עכשיו הוא הולך הביתה. בגלל זה אנחנו בארבע בחירות, לא בגלל שנתניהו מכפיף את הכל לכתב האישום שלו, לא בגלל זה. בגלל ניסנקור. הסיפור הזה של הישראלים זה פשוט מאיגרה לא כל כך רמה לבירה מאוד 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 עמיקה. זאת אומרת, הבן אדם שלא היסס לשים את עצמו בשני מנהיגים, יש שני מנהיגים במדינת ישראל, וזה רון חולדאי ובנימין נתניהו, אחד זה היה נראה כמו פרסומת למינין נתניהו, אבל עזוב. הבן אדם הזה חי בתוך הבועה שלו ככל הנראה, הבועה תל אביבית שלו, הוא חי בתוך איזה סוג של בועה, ובסדר, אשרנו ישראל, שניסנקורן הולך, המפלגת סלח הדין שהוא רצה להקים, שבגללו אנחנו נכנסנו לבחירות, כרגע הוא יוצא מהחיים הפוליטיים שלנו, ברוך השם, השבח לאל, אני מודה לה... אגב, אני חושב שצריך להזכיר לזקי. מדינת ישראל נמצאת היום בשעת משבר קשה. שאלתי את עצמי, מי המנהיג שיכול לחלץ את ישראל מהמשבר? נפתלי בנט הוא המנהיג היחיד שיוביל אותנו לנצח את הקורונה, לייצר 400,000 מקומות עבודה, לדאוג לעצמאים ולאחד את העם. נפתלי בנט תמיד יוזם, קשוב, יורד לשטח, ביצועיסט ואכפתי. לא הבנתי, אלון דוד היה בליכוד, מה עכשיו הוא... כולם פה, תצמת לב שכולם פה עוברים... אני לא מבין למה ניסנקורן לא עבר למרב מיכאלי. היה מדלג מכחול לבן לחול ישראלים, למרב מיכאלי. אני מבקש שאסור לרקוד בחתונות בתקופה הזו, זה בהגבלת החיות. אז דודי עכשיו עם בנט, הוא לא הציע למקום, אז זה הציע לו מקום. הפעם הראשונה שאתה רואה שמישהו שנמצא בזירה המקומית או הארצית קופץ ממקום אחד למקום אחר, זכותו המלאה, אני חושב שבנט שיחק אותה בסיפור הזה של אלון דודי. אוקיי, במיוחד כשיש עכשיו קרב בין סמוטריץ' לבין בנט. הוא הבטיח לו מקום? איך? מקום שלישי ברשימה. מקום שלישי ברשימה. אחרי הילד? אחרי הילד. כן. אוקיי. אני חושב שזה שיחוק, לא רק בגלל, אתה יודע, שדודי הוא גורם חזק מאוד בסדרות ובדרום הארץ, אלא גם בגלל בסיפור מול סמוטריץ', שסמוטריץ' ניסה למתק את עצמו בשבועות האחרונים כמנהיג הציונות הדתית, והביא את רוטמן, והביא את אופיר סופר, למעשה היה לו את אופיר סופר, בא בנט והביא מישהו מזרחי מהפריפריה, קליבר. דתי לאומי, שם אותו שם ברשימה. אני לא מסכימה אבל שהוא מביא מישהו מהציונות הדתית. אלון דודי, אני לא חושבת שהוא מזוהה כציוני דתי קודם כל. אני חושבת שהוא קודם כל, אבל אם הוא היה רוצה אלון דודי, היה יכול להיות המנהיג של הבית היהודי היום. בסדר, זה הטעות שכולם עושים, שברגע שמישהו יש לו כיפה סרוגה, אז הוא ישר מזוהה. מה לעשות, מי שיש לו כיפה סרוגה, הוא חלק מהציונות הדתית. זה לא נכון, אז אני גרה באלי, ואני לא ציונית דתית, מה אני אעשה? זה ככה זה. אני לא ציונית דתית, אני לא שייכת למגזר הזה, ואולי יום אחד אני אדבר. אני לא שייכת, אני שייכת למגזר של עם ישראל, וזה בדיוק העניין של אלון דודי, ולכן זה שיחוק ענק של בנט. כי בנט כל הזמן רצה להגיד, אני עם ישראל, אני המסורתיים, אני הבית שלהם, ופה הוא מביא ממש שיחוק ענק, אלון דודי, וממש כליכודניקית מאוד כואב לי. אני חושב... לא, בבקשה, בבקשה, בבקשה. אוקיי, אני א' רוצה, מעניין, אני מקווה שאביר קארה לא היה לו את ההבטחה למקום שלוש, כי עכשיו הוואטסאפ של ימינה שמה, הוא בטח שמה מקלל וכל זה. אבל עכשיו להיות רגע רציניים. אין ספק שזה גם, דיברנו קודם על מה שקורה במרכז שמאל, עכשיו מה שקורה במפלגות הלוויין של הליכוד. אני מסכים לחלוטין שזה מהלך מול סמוטריץ', הרצון להראות שהציונות הדתית איתו, וללי פה אני חושב שדוד, אם אני מבין נכון, המסלול שלו הוא כן מליבת הציונות הדתית, זה נכון שהוא לא הקלאסי, אבל עדיין, בכל זאת הוא בא משם, אני חושב שזה המטרה. אלונה ברקת, אני לא יודע אם אתה יודע, אלונה ברקת חזרה השבוע להפועל באר שבע. וואלה. כן, חזרה השבוע להפועל באר שבע. עכשיו אנחנו בשוק העברות, אם אנחנו בעניין הכדורגל, ינואר, יש את השוק העברות בכדורגל. עכשיו זו תקופה שכל מפלגה, וזה הרגעים האחרונים, שצריכה להביא שחקנים שמביאים מנדטים. אלונה לא הצליחה להביא את סטדיון טוטו טרנר. עכשיו השאלה האמיתית היא אם הוא יצליח להביא מצביעים. זה השורה התחתונה. אתה צריך להביא היום שמות שמביאים מצביעים. ואם אלון דוד יעשה את זה, אתה מאמין שיש כאלה גם? יש מעט מאוד כאלה. יש, אבל מעט מאוד כאלה. מי מביא מצביעים? מי מביא מצביעים?
חושב שזה מגוחך ללכת לתוכנית התת-רמה הזאת, ולכן אני לא הולך לשם, ואני גם לא צופה, אבל את הקטע הזה כמובן ראיתי ברשתות, כי הוא רץ חזק. אני חושב שזה לא כך נוהג מנהיג, נותן לאופירה לנהל אותו ולהחתים אותו. אני לא מכיר תופעה כזאת שמראיין, אתה רוצה להחתים אותי על משהו? שמראיין, מחתים מרואיין בשידור חי. אבל בהחלט גם גדעון סער מבין שהקרב הוא לא בינו לבין נתניהו, אלא בין נתניהו לבין לפיד. טוב, בסקר של ערוץ 12 גדעון סער יורד עוד מנדט השבוע. מה... היה מביש, לא יודעת, אני הסתכלתי על הסצנה הזאת, זה היה פשוט מביש. מה קורה? הוא יכול לצאת מהדבר הזה באלף דרכים אחרות ולא לחתום על המסמך הזה. זה היה נראה מגוחר, זה נראה כשהיא מושכת... לא, אבל מה יכל לעשות? תגידי לי, מה יכל לעשות? אם הוא לא היה חותר, אז כאילו אין לו מילה. לא, לא נכון, הוא היה צריך להגיד, אם את לא סומכת על המילה שלי, זה בעיה שלך. אני אומר שאני לא יושב עם נתניהו, לא יושב עם נתניהו. אני לא צריך לחתום, מה זה השטות הזאת? לחתום על מסמך, מה זה הדבר הזה? אגב, אתה שם לב שכאילו, אם זה היה קורה פה, באולפן של ערוץ 20, למשל, עם איזה מועמד מהימין, אז כל התקשורת הייתה נזקת, ואומרים עיתונאים שעובדים בשירות פוליטיקאים, כן? הרי אופירה וברקו ישבו שם באולפן ועבדו כאילו בשירות המחנה של רק לא ביבי. לא, לא יכול להיות. מה, באמת? מה אתה אומר? בוא נה, זה מפתיע אותי. כי הצופים שלך בבית הם לא כאלה חכמים ומתוחכמים. למה אתה חושב באמת? לא אומר את זה חלילה בזלזול. אל תתנסה על הצופים שלי. אל תעבור אותי עכשיו לזה. אני רק אומר שבסופו של דבר צריך לשים את זה על השולחן. עכשיו, אם אתה שואל אותי, אריה דרי אמר בצורה הכי נכונה שיכולה להיות. אז חתם. לא נורא, כל נכון. בסדר. למרות שאני לא מאמין שהוא יושב עם נתניהו, אין מצב כן, בחיים. כן, דרי, זה מתאים לו להגיד חתם לא נורא. הוא גם נתן ערובה לגנץ שהוא יערוב שהוא יגיע להיות ראש הממשלה החליפי. אריה דרי, זה בדיוק בשבילו. בסדר, גם אמיר פרץ שלכם בשמאל גם גילח את השפם ובסופו של דבר הפר את הזה. בוא, אריה דרי, זה לא מישהו שאתה תגיד עכשיו שהוא זה, נו. אתה צודק ב-100%. אריה דרי הוא אדם שלא... בדיוק כמו אמיר פרץ, היה צריך מזמן לצאת מהמערכת הפוליטית. והאנשים האלה לא צריכים לגבי החתימה כן או לא, נו באמת. צריך לצאת, הוא מקבל לקולות כל פעם אחר פעם אחר פעם. תגיד, מי לא צריך לצאת מהמערכת הפוליטית להבנתך? לפיסתך, מי יכול להישאר? אגב, אני בעד חוק 8 שנים לכל חבר כנסת. אני בעד זה. לא יקרה שום דבר. כולנו יהיה במצב יותר טוב. אגב, אני מוכן לזה בתנאי שמכילים את זה גם על פרשנים בטלוויזיה. כן, נדב. אני רוצה להגיד לך שלי... גם בערוץ 20 אבל. אנחנו עוד בענייני הכדורגל, אז לי זה הזכיר את התקופה שמשה דדה שהיה מחתים על המפית. שחקנים. אתה יודע, בסוף אתה לא צריך להיכנס לפינה שאתה לא יכול לצאת ממנה. וכשאתה הולך לראיון אצל אופירה, אתה מבין שאתה בא לראיון אחר. ואני חושב שהוא ניגש לאירוע הזה לא נכון, ויצא ניזוק מפה ומפה ומפה ומפה. כי הוא ממלכתי, כי הוא ממלכתי. אגב, אבל מה שאמר אמיר אוחנה פה באולפן, זה ממש נכון. המאבק הוא מזמן לא בין גדעון סער, שבכל שבוע יורד בעוד מנדט אחד, אלא הוא מאבק בין נתניהו לבין לפיד. נכון, נכון, זה יאיר לפיד ונתניהו. אני מבין שהרצון של הליכוד פה זה בסדר. ברור. כן, לפיד יעלה להערכתי. לשם זה הולך. כן. צריך להגיד פה מילה, אני חושב שבסוף בקצה יש פה שני קמפיינרים שהם ברמה אחרת מאשר אחרים, זה נתניהו שבונה את הקמפיין נכון, אתה רואה את זה חיובי, פוזיטיבי לכולם, חיסונים לכולם, הכל... ומצד השני יאיר לפיד שמחכה, מחכה לשעת כושר, עובד נכון, ובסוף זה יהיה בין שני השחקנים האלה, כן. ונתניהו, ליגה לא, אחרת. כמובן לא רלוונטי, כי שתי המפלגות הגדולות זה לא השאלה הרלוונטית, אלא הגוש. ברור. וזאת השאלה באמת אלה הרלוונטית. אלה שישארו אחרי 8 שנים. טוב, בואו נתקדם. מי צייץ? מי צייץ? פליישמן שלנו, איתמר צייץ, ציפי לבני, הליכוד קדימה, התנועה, המחנה הציוני, נסיכה. אורלי לוי, ישראל ביתנו, גשר העבודה, גשר מרץ, הליכוד. טוב, זה כאילו עשו ממנה... אני צועה עדות בעולם. כן, כל התורה על רגל אחת. מה אתם אומרים? מה אתה אומר, מר אדמקר? בסדר, נו מה, אני יודע שאתם תגידו עכשיו שזה הכל עניין הדתי, וזה... בגלל שציפי לבני אשכנזיה. זה לא הדתי, זה גם פוליטי. לא, תשמע, לא, ציפי בשמאל. ציפי לבני בשמאל, היא בימין. אבל אני שמעתי גם את הקולות האלה היום, שכאילו של אנשים שמנסים לקשר את זה כאילו בקטע הדתי, ונופלים עליה כי היא מזרחית, וציפי לבני מקבלת יחס מלטף, כי כאילו ההגמוניה וכו'. אני אגיד לך משהו. אני לא בעד ליפול לאנשים. לא, אבל יורדים פה נמוך, יורדים פה נמוך. רגע, שנייה. ברמות מטורפות. בבקשה, תשלים, תשלים עכשיו משפט. אני רק אומר, אני לא בעד ליפול על פוליטיקאים שעוברים בין מפלגות, גם אם זה 5 מפלגות בשנה אחת.
אבל, אבל השפה הרדודה והגסה הזו שיש ברשתות החברתיות, זה גועל נפש, אורי, ברור. אורי. חצו קווים אדומים. קודם כל, אני חושב שיש הבדל בין לעבור בתוך הגוש שלך לבין מה שעשתה אורלי לוי, ואגב, גם מה שעשו הנזל והאודר. לא, אבל מה עם מיכל שיר? מה עם מיכל שיר? על אורלי לוי, בסדר, אני לא אמרתי לא, לא, על מיכל שיר לא קשורה אליי. את הקול שלי, אורלי לוי, לקחה והיא גנבת קולות. לא אמרתי על שום דבר מיזוגני, לא אמרתי על שום כללה. אתה לא אמרת. גנבת אבל, קולות אבל היא בהחלט. אותה. אבל אגב, אני ראיתי סרטון של התא הליברלי בליכוד, תא ימני אגב מאוד, שעשו נגד אורלי לוי בדיוק על הנקודות ואני האלה. ואני מאוד מאוד מצרה על כך. כן, ללי. לא, אני אומרת, הסרטון הזה של הליברלים בליכוד, עם כל הכבוד, אני חושבת שזה גועל נפש של סרטון. בסדר? הם גם, הם תוקפים אותה דווקא. הם תוקפים אותה גם, כן, גם כי בגלל שהיא אישה, וגם בגלל שהיא מזרחית, וגם בגלל שהיא חברתית, חס וחלילה. זה מי שחברתית בליכוד. אפשר לחשוב שהליכוד זה מפלגה של פריבילגים בלבד. והליברלים בליכוד... ללי, אבל זוכרת כזה מעבר חר. נראה לי פוזיציה, פוזיציה. סליחה שאני אומרת את זה ככה. נדב. טוב, סליחה. לא, נראה לי, לא, אני מתחבר לדברים שאלה לי. לא, אחר כך יגידו שזה... סתם, לא, אני רוצה להגיד שבקצה זה לא נראה לי מהכיוון של מזרחית וכו'. אני חושב שמי שהוציא את זה מהליכוד יש לו אינטרסים אחרים, זה לא בכך בגלל שזה אורלי ולא בכך זה... אבל אתה מכיר מקרה כמו של אורלי לוי שיושבת באופן, אומרת, הנושא של הרשימה המשותפת לא מפריע לנו... ובמקרה תופעים את מירי רגב, ובמקרה תופעים את אמירוחנה ואת אמסלם, ממש במקרה, ממש במקרה. צריך להקים ממשלה, ושבוע אחרי זה, ואומרים היא הולכת לעשות את זה, עוברת ככה... ציפי לבני נגיד, ציפי לבני נגיד. אותו דבר, באותה מערכת בחירות. אריאל לא שרון. זה לא נכון. אריאל שרון, למשל. זה לא נכון, היא עברה עם אריק שרון. אורי זה טוב, חברים. מצלמה אליי, יוצאים להפסקת פרסומות, חוזרים אחר כך. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך. טוב, ההפגנות נמשכות, אתמול היה עוד איזה ניסיון פריצה שם, היה שוטר שנפצע בעין. זה אפרופו ניסיונות פריצה, יש מצור, אין אלימות, יש... הנה השוטר הזה עם הפנס בעין, יכול להעיר את הרחוב שם בזה. אורי, אתה רוצה לפצוח? אני רוצה לשמוע את הנחישות, את הנחישות. קודם כל, נתחיל מזה שההפגנות מותרות. איפה שיש הפרות של הנחיות הקורונה שחלות על הפגנות, לתת כנסות, לתת כל מה שצריך לעשות. על מה עם האלימות? ההפגנות, מה עם האלימות? אלימות בוודאי שאסור שתהיה, לא מצד המפגינים ולא מצד השוטרים. בוא, תרשה לי קצת, גם בהפגנות של חרדים, גם בהפגנות של ערבים, גם בהפגנות של מתנגדי נתניהו, כל הפגנות. המשטרה יש לה אצבע מאוד קלה על הפעלת האלימות, וגם הייתה מכתזית. סוף סוף, ינון מגל, קיבלת את המכתזית שלך. אין בעיה. הייתה מכתזית אתמול, אתה בטח נורא שמח. אבל הייתה מכתזית גם על המפגינים. יקירי, מה זה מראה או לא מראה? אנשים מפגינים, מותר להם להפגין. שיפגינו, החוק בסדר. אבל יש שם, אני לא אומר כולם, יש שם אנשים על הכיף כיף. אז לבוא איתם. אבל יש שם אנשים אלימים, ואני לא שומע מהמחנה שלהם, רק המשטרה. כשיש אלימות בהפגנות של החרדים, וראינו איזה אלימות, יש, נו, אז המשטרה אשמה. אבל כשיש פה, חבר'ה, תצאו מהפוזיציה, אני בן אדם של האחרון בפוזיציה. בפוזיציה. אני בחיים שואל? לא בפוזיציה, ואתם יודעים את המעמד שלי, אני יושב ראש הנהלת מרץ, ויש לי את כל הקרדיטים שלי שמאל. תראה את התמונות, אחי, יודעים, תראה את התמונות. זה... איפה שיש... אגב, מה שראיתי בתמונות זה שלוקחים פה את הצוללות האלה, השוטרים. למה? מה רב הצוללות האלה? השוטר לא נתקע בעמוד. זה מפריע לנו בעין. היום אצל ריקלין שיש איזה עיתונאי שהתגאה בזה שנתניהו היה צריך להסתובב, הם סגרו את בלפור, ואז נתניהו... אהוד ברק קוראים לעיתונאי הזה. מי? אהוד ברק, טוב, לא עיתונאי, בסדר. בן אדם שאמר שהם היו צריכים להסתובב במשך שעה וחצי. אחד, זה לא נכון, אבל זה שאהוד ברק חושב שזה ממש ממש אחלה... אגב, שרה פה התחישה את הסיפור הזה בערוץ 20. אני יודעת, בדיוק. אבל זה שהם אומרים שמבחינתו זה אחלה, שראש הממשלה צריך להסתובב שעה וחצי בחוץ, כי הוא מאוים על ידי מפגינים, זה כבר אומר מה הראש של הבן אדם הזה. טוב, קודם כל, אני מאוד, מה שנגנבתי לראות היום, זה את כל ארגוני השמאל
שוחרי הצדק והחופש ההפגנה נזעקים על זה, שלראשונה מזה חודשים המשטרה השתמשה במכתזית. גם על שמאלנים יש מכתזיות? וואלה, תקשיב. אני מזמין את החבר'ה האלה להפגנות של הפלג. לא רק של הפלג, הירושלמי ושל חרדים נוספים, גם למחאות שיש בכניסה לירושלים של למען אהוביה סנדק. אהוביה סנדק. אתה משווה, תגיד לי. ההפגנות של סנדק שם שזורקים אבנים וכל הדברים האלה, אתה משווה? אתה ראית את העין של השוטר הזה? רגע, אורי, לא שמעתי את כל הארגוני השמאל האלה, שוחרי הצדק והחופש. לא, היה לינץ' בשוטר. היה לינץ' בשוטר. לא נכון, לא נכון, לא נכון. היה לינץ' בשוטר. אני לא מבין אותך, באמת, יקי, אני לא מבין אותך. בהתחלה לפני זה אמרת איפה הסיקור, איפה זה, אתה עושה עכשיו בדיוק אותו דבר, בערוץ 20. עם כל הכבוד, יש הבדל. אני בסוף, הוא לפחות לכבד את האכסניה. תפסיקו לפוזיציה, תצאו מהפוזיציה שלכם. אורי, אתה לא יכול שתהיה צביעות, אתה לא יכול לבוא ולהגן רק על הקהל שלך, אתה רוצה שיהיה פוצנת במדינת ישראל? לא מגן על שום קהל שלי. אמרתי לך קודם, אם יש אלימות, שתענה באכיפה חזקה. טוב, יקירי, אתה שומע אותי פה כל שבוע. אני אי פעם הגנתי על המשטרה כשאתה באלימות נגד חרדים או נגד מתנחלים. אני לא מדבר עליך, יש עוד ארגונים בשמאל חוץ מאורי זאשי, מה לעשות? ואתם בפוזיציה. אבל אתה מייצג, אתה מייצג, מה לעשות? טוב, לא באמת. אני באתי, הגיע דף מסרים מבלפור. אנחנו בפוזיציה? לא, אתה לא בפוזיציה. כתב כמה דברים, חייבים להגיד אותה. אני לא בפוזיציה. בסדר. אתה לא יכול להשאיר אותי בפוזיציה, מה לעשות? ראיתי היום את גלוחובסקי ופרצוף של הקאה, שלושה פרצופים של הקאה, ככה בדיוק מדברים על ההומואים, שיטול קורה מבין עיניו. זה ברור וחד וחלק שהמשטרה נוהגת בכפפות של משי בהפגנות האלה של השמאל, בבלפור ובמקומות אחרים, וכשמדובר בחרדים ומתנחלים, נותנים להם בראש, כאילו לא קרה שום דבר. יש מדרג, יש כאלה שמקבלים מכות חזק יותר. אתם משעממים אותי, חברים. מה לעשות? אז תשתה כוס מים. לא, משעממים אותי, תעשה שכיבות צמיחה שם. תגידו משהו שונה. תעשה שכיבות צמיחה. חלאס, בואי בדף מסרים מבלפור, מיאיר נתניהו. כן, כן, לא, אתה לא בדף מסרים. אתה לא בדף מסרים. אני בשום דף מסרים. אתה כל פעם מפתיע. בשום דף מסרים. אתה כל פעם מפתיע אותי מחדש בעמדות שלך. זה דבר מדהים. נכון. איך כל פעם, אתה פעם בעד הימין, פעם בעד השמאל. אתמול אראל סגל עשה לי ריטוויט. למה? הנה, עקביות. למה אראל סגל? מתי פעם אחרונה איש שמאל עשה לך ריטוויט? יש עקביות, יש עקביות. אני אראה לך כמה שמאלנים כותבים לי שהם מסכימים איתי. אפשר לעבור אייטם? תודה. שיעשו לך ריטוויט. בג"ץ קבע היום פה אחד כי הנחיית השר לביטחון פנים אמיר אוחנה להימנע מחיסון אסירים נגד נגיף הקורונה ניתנה בחוסר סמכות. השופט מני מזוז, שידוע ביחסו המזלזל כלפי השר אוחנה, כתב בפסק הדין: התרסתו של אוחנה נגד היועץ המשפטי לממשלה מצביע על שיבוש מוחלט בתפיסתו של השר לביטחון פנים את תפקידו וסמכותו. טוב, אתה רוצה בבקשה יציאה באופוזיציה? בבקשה, קבל, מר בלי פוזיציה. אני חושב שההחלטה של השר אוחנה פה לא הייתה נכונה. בדיוק. אני חושב שצריך לחסן אסירים, גם כשזה אסירים ביטחוניים, הם אצלנו במעצר בכלא, צריך לחסן אותם, אבל לפי הגיל. לא לפני אנשים בחוץ שלא מקבלים מתחת לגיל שלהם, ואני לא בטוח שהקפידו על הדבר הזה. בבקשה, עכשיו בוא נעשה תחרות, מי יותר פעמים יוצא מהפוזיציה, אתה או אני. שיצאה הנחיה הזאת, שיצאה הנחיה הזאת, אתה יודע מה הופיע לי בליינאפ של, של ערוץ 20? אוחנה הגבר. ככה היה כתוב. אוחנה הגבר. אוחנה גבר. נכון? אוחנה גבר. מה, אתה רוצה לטעות שבגלל שהוא הומו הוא לא גבר? לא, על זה. לא קשור לזה. אני אגיד לך. על זה, על הדבר הזה. אני אגיד לך משהו. סליחה לדב. על הדבר המכוער, המסוכן. תודה, אורי. הדבר הזה שהוא מסכן חיי בני אדם, של האסירים עצמם, של המשפחות שלהם, של כולנו, כי הם יוצאים לפגישות. אורי, תודה. היה כתוב פה בערוץ 20, בפטריוטים, אוחנה הגבר. אורי מכדור הארץ. א', תודה, ב', יפה על היציאה מהפוזיציה. ג', נדב. קודם כל, אוחנה גבר. אוחנה גבר, גבר, בעיניי. אוחנה צריך להתפלל חזק מאוד, שאף אחד לא ימרי, כתוצאה מההחלטה מחורבנת שלו. ואמרתי את זה אז, וינון מגל אז היה ועוד איך בפוזיציה, אגב. רגע, בוא נשים פוזיציה בצד, בסדר? כן, אורי, בוא נפסיק לצעוק, תודה, אוהב דקל. אני חושב שאוחנה עושה מהלכים, אני שם שנייה, המהלך הזה הוא בקטנה, אני מסתכל רגע קצת יותר גדול. אני רואה את הרעיונות שלו, ואני רואה את השיח שלו, ואני לימדו אותי בקורס סינים איפה שאין סמכות, אין אחריות, טראמפ לעניים, טראמפ לעניים. לא קשור לטראמפ ועניים. הוא יגמור כמו טראמפ לעניים. אורי, נותן לו לדבר, בחייאת. אוחנה צודק. אוחנה צודק. יועץ המשפטי, כל יועץ משפטי, או יועץ תקשורת, או כל יועץ אחר, הוא יועץ. השר מחליט.
יש לו את האחריות עליו, הסמכות לא, עליו. לא, אתה רואה שלא, רגע. עובדה שלא. אורי, עובדה שלא, וטוב שכך. לא. אבל אם אתם תצליחו מה שאתם עושים, אז לא יהיה אף אחד שיעצור. איזה אנשים שבאים כאלה. ללי דרעי, בבקשה. תודה. אני רוצה להגיד שני דברים. אחד, אני חושבת שכולם פה עלו על סולם מאוד מאוד גבוה, ואוחנה הראשון, זאת אומרת, הוא היה צריך, כמו שאתה אמרת, לחסן אותם בדיוק לפי אותם קריטריונים כמו אצל האזרחים, דבר ראשון. דבר שני, המשפט הזה של השופט מזוז, שיבוש מוחלט בתפיסתו של השר את תפקידו, בוא, אדון מזוז, בסדר? מה איתך כאילו? גם אתה לפעמים קצת יוצא, חורג מסמכותך בהרבה מובנים, ובמיוחד שמדובר בשר אוחנה, אתה צריך להירגע קצת. אני בכלל רוצה לדבר על עניין אחר, אם מזכירים כבר את החיסונים, כן? קראתי בסוף השבוע, או היום אפילו, שגנץ ונתניהו אישרו העברת 5,000 חיסונים לרשות הפלסטינית, כן? ואני אומר, אין בעיה, בסדר, אנחנו בענייני בריאות, לא משנה מי, אנחנו צריכים לדאוג ואנחנו צריכים לשמור, וגם אנחנו נותנים שירותי רפואה, לפעמים שנויים במחלוקת לכל מיני אנשים שרוצים ברעתנו וכולי. אבל אני כן אומר שאם אתה כבר עושה צעד כזה, תצמיד לו איזשהו משהו כדי, אתה יודע, תבוא ותגיד, אוקיי, אני מעביר את החיסונים, אבל בוא נעשה איזשהו מהלך להשבת ה... היינו אמורים לתת לכל הפלסטינים חיסונים. בוא נעשה שהפלסטינים יקחו את החיסון הרוסי בינתיים. בוא נעשה איזשהו מהלך להשבת ה... יש להם שר בריאות. יש להם שר בריאות. תודה. יש להם רשות פלסטינית שאחראית על פינוי הזבל, על כבישים, על תאורה ברחובות. אגד ערים לביוב. בסדר גמור. אגב, הרצל חג'אג', אבא של שיר חג'אג', זכרה לברכה, שנהרגה בפיגוע, כותב לי שאם ארצות הברית לא מחסנת מחבלים לפני אזרחים, למה אנחנו צריכים לחזן את המחבלים לפני האזרחים שלנו, ושאוכן האח לגבר, ושאוכן האח לגבר. תודה, אוהב דקל, ביי להתקדם, תודה. מציאץ. קרנרת בראשי, עורכת הדין בראשי, מצייצת שבזמן שעסקים סגורים משלמים ארנונה כמו גם משפחות ללא משכורות, יש אחת שהזכירה נכס לא חוקי והתחמקה מתשלום ארנונה, קוראים לה עורכת הדין ליאת בן ארי, והיא המשנה לפרקליט המדינה לאכיפה כלכלית, לחווי השוויון בפני החוק. היא מתייחסת לזה שהדיווחים הם שעיריית ראש העין, זה עירייה, נכון? כן, כן. עיריית ראש העין מתכוונת, אחרי שליאת בן ארי החזיר את המצב לקדמותו בדירה שהיא פיצלה שם וכל הדברים האלה, לסגור את התיק. אני הצעתי אגב שנתניהו יחזיר למינצ'ן את הסיגרים, יחזיר את המצב לקדמותו ויסגרו את התיק. מה את אומרת? הגדול, אני חושבת שזה רעיון מצוין. אפשר גם להחזיר שאדם וחווה לא יאכלו את העץ, יקיעו את העץ ואת כל הדברים האלה, ואז הכל יהיה בסדר, ואז לא יש יותר שום דבר לא חוקי בעולם. בסדר, מה לעשות? בסדר, ליד בן ארי. כן, תל אביב. כתבו לי פה בליינאפ, כנרת אחלה אישה, זה בסדר? קודם כל, כנרת אחלה, אחלה כנרת, אחלה כנרת. אני לא מתייחס לכנרת בראשי, אגב, לא אגיב גם פה עכשיו. אחלה כנרת. לא מתייחס אליה. איפה הבעיה? אתה אומר, חוק אחד לכולם, דיברנו על חרדים, על ערבים, על זה, על בלפור. חוק אחד לכולם, לא? די, נו, זו כנרת אחלה. עכשיו, חוק אחד לכולם, אז למה פה זה שונה? למה פה אתה אומר, שטויות, עבירות כאלה, עבירות כאלה. לשכת האומבוצמן של משרד המשפטים. אני מסתכל עכשיו על המיתוח התקשורתי של האירוע הזה. זה כאילו נעני אישו. מי שאחראית על הפרקליטות, על עניינים כלכליים בפרקליטות, צריכה לבוא... אמרת שאתה לא מתייחס לכנרת. דף נקי. למה אתה מתייחס? זה לא משנה, זה משהו שלא לא חשוב עכשיו, עזוב. אחלה כנרת, אבל בשורה התחתונה... הוא ג'נטלמן, אני לא רוצה. אבל בשורה התחתונה... טוב, יאקי, אתה רוצה להוסיף? פה מנגבים את זה, אתה מבין, מנגבים את זה. טוב, יאללה, בסדר, בואו נצא להפסקת פרסומות, נמשיך אחרי זה, בסדר? יאללה, אוהב דקל. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תכף 10, בואו נתקדם. פועלים מהרשות הפלסטינית לשטח ישראל נסגרו עקב סגר הקורונה. הפועלים אינם מורשים לעבור מדי יום מבתיהם למקומות העבודה בישראל, אלא שהמעברים לא ממש סגורים. כך נראתה הבוקר פרצה בגדר סמוך למעבר תרקומיה באזור בית שמש. אלפי פלסטינים חוצים את הגדר ללא פיקוח בדרכם לישראל. מדהים. העיקר אנחנו מדינת אי, כן? עשו ממני רובינזון קרוזו, כן? כבר אני שוקל איזה ספר לקחת לאי בודד ברוב שאנחנו מדינת אי. בינתיים אלפי פלסטינים נכנסים מהגדרות, מהפרצות בגדרות. המעברים היו עד עכשיו פתוחים, אני לא יודע אם עכשיו סגרו אותם בטאבה, בערבה, במעבר אלנבי, הכל לזה, אבל אנחנו מדינת אי, ותשבו אותנו לניו זילנד. לניו זילנד.
כן. קודם כל... טוב, תכף נקרא את התגובה של דובר צה"ל, בסדר. קודם כל, זה סיפור שמביאים אותו על רקע הקורונה, אבל הוא סיפור הרבה יותר מפחיד ומשמעותי, כן? זה סיפור של כל השנים, נו, בחייך, מה יומיומיים? אנחנו ככה חיים עשרות שנים. אבל אני באמת לא מצליח להבין, כן? אנוכי הקטן לא מצליח להבין איך דבר כזה קורה מתחת לאף של כולם. בכמויות כאלה? אין לנו גדר הפרדה או משהו? בכמויות כאלה? לא יודע. כאילו יש את הסיפור, אני מנסה להבין קודם כל, אני רוצה לדעת קודם כל, האם פלסטינים מורשים ללכת לעבוד בישראל? אני יודעת שאצלנו הם עובדים, ביישובים הם עובדים, ויש אצלי כרגע צבאי שצובע את הבית מזה, אבל אני מנסה להבין, אחד, אם הם מורשים. אם הם מורשים, אז למה הם עוברים את זה בצורה כזאת? שתיים, יש פה צילום אוויר, יש מסוקים שראו את הדבר הזה. איפה צהל? מה קורה פה? זה מפחיד, עזוב את הסיפור של הקורונה, זה מפחיד מבחינה מתכונית, איך זה יכול להיות שקורה דבר כזה? תל אביב? לא תל אביב, ניו זילנד, בבקשה. קודם כל, כל ההתנהלות מול הקורונה היא שכונה, וזה עוד נדבך בשכונה, לא קשור לאי או לא אי, זה שכונה. לגבי הפלסטינים שנכנסים, מה שאמרתי קודם, אני חוזר גם עכשיו, הנה, יש לנו גם אינטרס בריאותי שכל הפלסטינים יהיו מחוסנים כמו במדינת ישראל, כי גם הם נתונים לאחריותנו. יחד עם זאת, זה לא צריך לראות ככה, זה צריך לעבור דרך מעברים. הסיבה שזה קורה ככה כל השנים, מנון ושנינו יודעים את זה, זה בגלל שצהל מעלים עין בכוונה, מכיוון שהכלכלה הפלסטינית, ככל שהיא יותר יציבה, ככה יש פחות סיכון של אירועים ביטחוניים. בעניין הזה אני מסכים איתך לגמרי בעניין הזה, על עמת עין. אני חושב שהקורונה היא איום נוראי על הכלכלה, על הבריאות, על כולנו, היא גם הזדמנות. בדברים מסוימים, ואם ההזדמנות תנוצל באירוע הזה, והאירוע הזה חשוב שהוא ממונף גם תקשורתית, ועל עמת עין תיפסק, אז יכול להיות שיצא גם משהו טוב מהעניין הזה. עד כאן מניו זילנד. טוב, אוקיי, תודה. בואו נתקדם. אוקיי, אלפי עצורים ברוסיה, בהפגנות נגד פוטין, ומה אתם אומרים, רבותיי? אני אומרת ככה, יש את הסיפור הזה של נבלין, זה שפוטין ניסה שם אותו במעצר. לא, אבל שם אותו... ניסה להרעיל אותו, כן. ניסה להרעיל אותו ולהרוג אותו. עכשיו הוא שם אותו במעצר, ועכשיו אשתו, היא הדוברת שלו שמה, היא עושה עבודה מדהימה מבחינתו. ופוטין לחוץ, פוטין לחוץ, וכשפוטין לחוץ, אז הוא שם אנשים במעצר, והוא מתנהג באלימות. מעניין מה שקורה שם. אגב, צריך להזכיר שגם שם יש קורונה, חבר'ה, להיזהר בעניין הזה. כן, אדב. לא, רק אני אומר ללאלי להגיד לכאורה, כשכל הדברים האלה אומרים שזה לא, אתה יודע, בכל זאת. אני רק רוצה... כן, אני אזהר, אה? אני רק רוצה להגיד קודם כל ליגה אחרת. ליגה אחרת, אני זוכר את נתניהו עם תמונות ענק עם פוטין, עם טראמפ. מה הקשר לזה, אבל? זה בדיוק זוג המשטרים שאיתם הוא מזדהה. לא, ארדואן, התמונות של ארדואן, מה אני אגיד לך? לא, הוא עצמו שם את עצמו עם פוטין. ואבו מאזן, וזה, מה? אנשים, אנשים, צדיקים, צדיקי יסוד עולם. צדיקי יסוד עולם. אבו מאזן צדיק יסוד עולם. כן, אורי. אני שמתי את אבו מאזן בתעמולה שלי בתור ליגה אחרת. לא, אתה שמת... סליחה, אבל אתם התקלמתם מול הקבר של ערפאת. להגיע איתו להסכם. סליחה. אני לא משוויץ בו, כאילו ההוא ואני זה ליגה אחרת. כן. זה מה שנתניהו עשה. לא, אבל הנגישות שלו לפוטין. גם עם טראמפ. ואנחנו רואים איך הדברים האלה מגיעים. הנגישות שלו לטראמפ, טראמפ מגיע עם כל מיני אנרכיסטים לקפיטול, מנסה לעשות שם הפיכה. פוטין, אנחנו יודעים כבר שנים מה עושה, וגם ידע את זה נתניהו בזמן אמת. זה בדיוק ככה נראה, ליגה אחרת. אני חושב שזה מדהים מה שהוא עושה עכשיו, שהוא מקשר את התמונות האלה ליחסים של ביבי. סליחה, ראש הממשלה שלנו רוצה לעשות טוב למדינת ישראל באמצעות הקשרים הטובים שיש לו עם פוטין ועם טראמפ, והוא עשה טוב למדינת ישראל אין ספור פעמים. אנחנו צריכים להתערב אחר כך מה שקורה. לא, הוא שם את עצמו במצוות זאב בליגה אחרת איתו, תמונה שלו. אורי, אולי שידבר עם נבלין במעצר, ביבי, וכאילו נסה לקדם איתו דברים. אז השאלה או זה סתם פרובוקציה? הייתה סימן שאלה שלו. אני אף פעם לא עושה פרובוקציות. הלוואי אגב הוא יהיה מנהיג רוסיה, ונראה מה הוא יחשוב על נתניהו, כמו שביידן עכשיו מסנן את נתניהו. טוב, רבותיי, תודה לכם על ההשתתפות הערה. תכף 10, בואו נתקתק.
ללי, תכתבי שם בפייסבוק על סעודת יתרו. אמר לי, אבא שלי, השבת, תסבירי על המגפה שפגעה בילדים בתוניס ונעצרה ביום חמישי שלפני שבת פרשת יתרו. תספרי על המנהג הזה של להמשיך את ה... של להודיה לבורא עולם על עצירת המגפה, ותגידי למי שקורא אותך שהשנה סעודת יתרו צריך להיות מנהג כלל ישראלי, כלל יהודי, כלל עולמי, כי צריך לומר להשם, די, הבנו, די. המכון האוסטרלי על שם פרנק לואי מצא שמדינת ישראל נמצאת במקום ה-62 מתוך 100 מדינות שנדבקו בטיפול בקורונה. לא הטוב, הרע, 62. כלומר, יש 61 מדינות שמתמודדות יותר טוב מאיתנו, אנחנו בציון נכשל בנושא הזה. זה קודם כל בגלל הניהול של הממשלה, אבל זה גם בגלל הלגיטימציה לכל מיני הפרות. תפסיקו, תסתכלו לסגר ברצינות, תעשו מה שאומרים לכם, תוותרו על חופשות, תוותרו על טיסות, צריך לסגור את נתב"ג, צריך לא לעשות כל מה שאומרים לא לעשות, נקודה. אפשר כל הזמן להמשיך ולהתווכח, חרדים נגד חילונים, חילונים נגד חרדים, בלי הפסקה. אבל בסוף אנחנו צריכים גם לעצור לרגע ולהתפלל לרפואת החולים, חולי הקורונה, גם חילונים, גם ערבים, גם דתיים, גם חרדים, אנשים שנאבקים על החיים שלהם. אנחנו יכולים להמשיך אחר כך להתווכח כמה שאנחנו רוצים, אבל בואו נתפלל לרפואתם, בואו נתפלל להחלמתם. זה חשוב יותר מכל ויכוח אחר. אמן. אמן. טוב, חגי, העורך הנשמה שלנו אמר, יש לך 30 שניות לדבר על משהו חשוב, אז אני רוצה לדבר על משהו חשוב. אני רוצה להגיד תודה לאשתי. אני רוצה להגיד תודה. לאינון יש את גיטית הנפלאה בבית, לזקי יש את תמי, לי יש את שלי, כפרה עליה, שבזכותה אני פה. ואני רוצה להגיד לה תודה על זה שאנחנו ביחד עוברים את הסגר הזה, ואני מציע לכל אחד ואחד מאיתנו, תפרגנו לאישה שלכם, תרימו לה, לתקופה מורכבת, אז כל אחד, אני עושה את זה מכאן, אז תודה רבה שלי, כפרה עלייך. כפרה עליך נדב, תב הטקס, רבותיי, זהו זה, זה נגמר, תודה ללי דרי, תודה ליקי אדמקר. תודה לאורי זקי ונדב שטראוכלר שם בתל אביב. אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 21:00.